לשון הרע, שיעור א', תלמידה יושבת בשולחן מאחוריי, דיברה בשיעור, ובטעות המורה העירה לי. האם מותר לי לומר שלא אני זו שדיברתי? תשובה כן, אבל אל תאמרי מי זו הייתה. סוגריים, בנסיבות מסוימות זו מידת חסידות ליטול את האשמה על עצמך. כמובן, צריך לבדוק באילו נסיבות. אז הדבר הראשון הוא שאדם יכול לומר זה לא אני, אבל לא לומר מי זה. זאת ההלכה האחרונה של הלכות לשון הרע. לא הלכות רכילות, אלא הלכות לשון הרע. כן? אם זה שתי אנשים, אבל אני אומר שזה לא אני, זה ודאי. אז יודעים מה עשינו, אבל זה של הבית, קודם של האלף. אם נעשה דבר שלא כהוגן, ובא ראובן ושאל לשמעון מי עשה את הדבר הזה, אפילו אם מבין שראובן חושבו בזה, אסור לו לגלות. אסור לו לגלות מי עשה את הדבר, אפילו אם ראה בעצמו. רק ישיב, אני לא עשיתי. סוגריים, אם לא שיעו דבר, אשר אפילו לא היה שואלו, ולא חושדו, כלל בזה היה גם כן צריך לספר לו. כמו לשון הרע לתועלת. מה זה משנה? שואל לא שואל, חושד לא חושד. הוא חייב לספר. כגון, אם דבר זה הוא מעניינים, דמיין אדם לחברו ונשלמו לו כל הפרטים, שבכלל זה. בכלל זה הוא מדבר על התנאים לתועלת. כלומר, מי שהוא פה תכנן לגנוב, זה אתה. לא, זה פלוני. ואם הוא לא שאל, הוא גם זר במה. או אם הוא עניינים, זה בן אדם לחברו, ונשלמו כל הדברים, כלומר התנאים, שיוכתבו לאל. גם דבר בן אדם לחברו, לפעמים צריך לגלות, כדי שלא ילמד ממנו. כלומר, מה שהוא שואלו וחושדו, אינו מעלה ואינו מוריד. זה לא... הנה, הוא מביא את זה בברמן עם חיים. מה שהוא חושדו, זה או שואלו, זה לא משנה את הדין. אסור לעשות עבירה, גם לתועלת שלי, שלנצל מחשד. לא נשתנה הדין. וגם אם הוא שואל אותי, הוכחה, בבבת רק ובסמרתל את המוזבט. הגיע גט לפני רבי, אשתר לפני רבי, עולה התקים. אמר סבא רבי שמעון, סבא רבי, שזה רבי שמעון. אתה עשית רבי שמעון? לא, זה לא אני, אלא זה יהודה חייתה. אמר לו קלח לשון הרע. הזה, רשב"ם, לא היה לך להטיל האשמה עליו, היה לך לומר, לא חטפתי. ולא לזרוק על הזולת. הוא גם מזכיר דבר דומה. ערכים ט"ז עמוד ב', רבונה ורבי חייא בר אבא ישבו לפני שמואל. אמר לו רבי חייא לרב שמואל, חזי מהר הרב, כמה מצער לי, רבונה מצער אותי. מה אתה אומר רבונה? לא עשה יותר. יפה מאוד.
כשהוא יצא רבי חייא, חייא ברב, אמר רב חונה לשמואל, זה לא ככה שאני מצייר אותו, הוא עושה לי כך וכך וכך וכך. כלומר, הוא רצה, למה הוא לא אמר את זה מיד? כי זה היה זורק לכלור על השם. לכן הוא אמר ביחידות, שלא יזרוק לכלור על השם. אמר, זה לא אני. הוא עשה לי גם את זה. זה הוכחה שנייה. עכשיו הוא שאל שאלה כבדה. מי עשה את זה? הם שניים. זה לא אני. אז יודעים שזה השני. אז מה הוא עושה במקרה כזה? הוא אומר, בהתחלה זה תלוי במה מדובר. אם זה דבר שאינו הגון, מי גנב ממני? אם הוא לא עונה, אז הוא מציג את עצמו כגנב. אז זה חילול השם. אז מותר לו לומר, זה לא אני. אבל בשביל זה נופל על השני. אבל אם זה דבר סתם, שאומר, מי הביא לי קפה לא מספיק חם? בסדר, עזוב, עזוב. לא יקרה כלום. אבל אם זה דבר מגונה, הוא חייב לנקות את עצמו. כמו שכתוב, שכל מי שחושדים בו בדבר, חייב לנקות את עצמו, לומר זה לא אני, כמו שאמרה חנה, לא אדוני, אינני שיכורה. אחר כך הוא אומר, הוא רוצה להביא הוכחה, חושן משפט, היה רואה נזק בא עליו, מותר לא להציל את עצמו. אף על פי שעל ידי זה גורם נזק לאחר. וזה שיטפון מים, ישטוף את השדה שלו. אז מהר הוא, בוא נכיר. אז המים עוברים לשדה של השם. אותו דבר פה. אני אומר, זה לא אני, אז זה עובר אל השם. המים הדין של השדה, מותר. אבל אם המים כבר יהיו לשדה שלו, הוא לא יכול לנקז אותם בשדה של השני, כי זה כבר אצלו. אז לפני שזה יגיע, הוא יכול. מה ההבדל? הוא לא... הוא לא מפרט, אבל זה ברור. השאלה אם זה גרמה או מעשה בידיו. אם הוא שופך לשדה של השני, מעשה בידיו. אם הוא בונה קיר, ועקב זה מראה, זה גרמה. גרמה בנזיקין מותר. יש מקרים של חכמים, גזרו על גרמה, אבל זה מקרים מיוחדים. בכוונה הוא גורם נזק בגרמה. אבל פה, זה כדי להציל את עצמו. אז אם הוא אומר, אני לא עשיתי, וזה נופל על השני, זה גרמה. אם הוא אומר, זה השני, מעשה בידיים. אם הוא אומר, זה לא אני, זה גרמה. משמע שצריך להיות מותר. אף על פי שהחפץ חיים מסיק, אינו מבורר אצלי היטב למעשה. אני לא יודע איך. אבל נראה, כפי שאמרנו, שאפשר, על פי ההלכה הזאת, שהיסוד זה גרמה או לא גרמה. מה זה הכי?
כן. אם האדם הוא בכוונה רוצה להפליל אותי, החבר רוצה להפליל אותי שאני כאילו עשיתי דבר מסוים, אז כן אני יכול לומר? הוא רוצה להתקיל אותך. לא, להפליל אותי. רוצה להפליל אותך. נגיד הוא מפליע בכיתה, ואז המורה אומרת מי עשה את זה, הוא רוצה להפליל אותי. החבר שלך מאשים אותך, הרופא אומר, המורה שואל, מי דיבר? אז חבר שלך אומר עליך, הוא דיבר. אז זה אתה מדבר. זה משהו אחר. ברור שמותר להגן על עצמו, אבל לא על זה מדובר כאן. עכשיו, יש חלק שני ארוך בהלכה הזאת. זה נראה בפעם הבאה. מה כתוב פה? מה ראינו? כן, כן. זה דומה מה שאמרנו בהתחלה. אפילו הם שניים. ואם זה לא, אם אני אומר זה לא אני, זה נופל עליו. אני לא חייב לסבול בושה, ביזיון, לא יודע מה, גנאי בעיני המורה, בגלל דבר שהשני עשה והוא לא הגון, הוא לא בסדר השני. היא דיברה בכיתה, היא הפריעה בכיתה, אז למה אני צריך לסבול בושה בגלל הדבר הזה? ולכן נראה שאפשר להתיר. לכן בחוברת, טוב, בכיתה, אז זה לא בחשבון, כי בכיתה ודאי יש יותר משתי תלמידות. אבל השאלה היא אמיתית. באשר לחלק השני, מידת חסידות, נראה בפעם הבאה, כי היום ראשי הישיבה רוצים לומר דבר חשוב. אני רק אקדים לדבר החשוב שלהם, מה ששמעתי היום בחדשות. כל בוקר אני שומע חדשות בחמש בבוקר תחת המקלחת שתי דקות, כי אני רוצה לדעת מה קורה על פני כדור הארץ. אני מתעניין אישית בכדור הארץ. אז הם אמרו ככה: מורה מתנגדת חיסונים, הדביקה, לא, אימא מתנגדת חיסונים, הדביקה את כל גן הילדים. זה הקדמה. עכשיו ראש הישיבה יגיד דברו.